גם שלחו אותי לכל מיני תנועות נוער, להקים תאים, לנסות לגייס אנשים ולהקים תאים. הייתי במכבי הצעיר, הייתי בזבולון. זבולון הייתה תנועת נוער ימית, שנורא אהבתי אותה. היו לי מדים לבנים עם כובע של מלאכים והכל. איפה עוד הייתי? הייתי בנוער הציוני. בנוער הציוני עשיתי את אחד הדברים הכי טיפשיים בחיים שלי. התאהבתי בבחורה. הייתי כבר בן 17. הייתה בפלוגה שלי בנוער הציוני, הייתה בחורה יפה וחברמנית כזאת. התחלתי לחזר אחריה. ובשביל להשוויץ לפניה גיליתי לה בסודי סודות שאני חבר אצל. והיא הלכה ישר לראש הקן ועשו לי מין טקס כמו דרייפוס עם הורדת הקוטפות וכל הדברים האלה. אחר כך פרצה מלחמת העולם. אחר כך מת האלוהים שלנו, ז'בוטינסקי. ואז היה פילוג, שטרן פרש מאצ"ל. אני עם שטרן היה יותר מושך למען האמת. יותר ישראלי, פחות, ושכונות הצפון ולא, אצ"ל היה בעיקר שכונות הדרום, מעורב. פרצה המלחמה. ז'בוטינסקי, חצי שנה אחרי פריצת המלחמה, ערב הפלישה, ז'בוטינסקי עבר מפריז לאמריקה, ובאמריקה הוא פתאום מת יום או יומיים אחרי שהנאצים כבשו את פריז. ופרץ הפילוג. פילוג אי אפשר לתאר מה זה היה. זה היה 40, זאת אומרת, בן 17. אי אפשר לתאר. פתאום הדבר הקדוש הזה, המושלם הזה, הארגון הצבאי הלאומי, התפלג. זה לא היה סתם פילוג. התחילו להשמיץ אחד את השני, השמצות איומות. זה בוגד, זה מלשין אנגלי, זה... עד לפילוג לא ידענו בכלל מי המפקדים שלנו, הכרנו את מפקד הפלוגה וזהו. פתאום התחלנו להכיר מזה רזיאל, מזה שטרן, יאיר וכו'. נשבר עולם, זה בשביל נער בגיל 17, אי אפשר לתאר את ההשפעה. עכשיו הייתי צריך לבחור. הנטייה שלי הייתה ללכת ללח"י שהיה יותר אינטלקטואלי, כאילו היו יותר אנשי גימנסיה. אבל שטרן אמר שצריכים לשתף פעולה עם הגרמנים. בשבילי, הרעיון הזה לשתף פעולה עם הגרמנים, אפילו ב-40 לפני השואה, זה היה מפלצתי, זה בכלל דבר שלא יכולתי אפילו לחשוב עליו מבלי להתפלץ. אז שטרן לא יכולתי ללכת. פרשתי בכלל, חזרתי, הקמנו איזו יחידה עצמאית, אחרי כמה חודשים חזרתי לאצ"ל, אבל זה כבר לא היה אותו דבר, הקסם נשבר.